מצוין, אתה לא יודע מה התרגיל החדש. כן. תוכנה שאתה מכניס אליה תמונה, וזה עושה לך ממנו ציורי אסקי, אתה מכיר את זה? שזה כזה מצייר דברים רק ב... ברור, כאילו תמונות אבל בתווים. כן. אוקיי. זה ממש מוצא חן בעיניי, אני ממש רוצה כזה. ואפילו חשבתי על רעיון גדול בתור מתכנתת אורפ כבר די טובה. חשבתי שאולי הפעם אני אחשוב על הדיזיין של ה... מראש? תחשבי על זה? אני חשבתי על זה, אני אכתוב אותו לפני. די. לפני שאני אתחיל לכתוב את הקוד. כי אני כבר מתכנתת אורפ ממש טובה. אוקיי, אז בתוכנית הולכת ככה. קודם כל אני אפתח מערך של כל התווים, סבבה, כל האותיות, כל הדברים שאפשר עושים. ואז אני אפתח עוד מערך בדיוק באותו גודל, שבתוך המערך השני, אז אני אוכל לכתוב לכל תו, אז מה ערך הבהירות שלו. הבנתי. ואז ככה, כל פעם שאני רוצה לדעת מה התו ומה ערך הבהירות, אני יכולה לגלות את האינדקס במערך הרלוונטי ולהשתמש באותו אינדקס בשביל לשלוף את המידע במערך השני. אוקיי, אוקיי. עכשיו חיברת את הנקודות. אז את רוצה בעצם לדעת מה הבהירות של נגיד איזשהו חלק בתמונה ולשים את האות עם הבהירות הכי מתאימה, ואת עושה את המערך של האותיות ואז מערך של הבהירויות באופן שמתאים למערך הראשון, נכון? כן, ואז אני יכולה לשמור את כל המידע. מעולה, רק שזה דרך די גרועה לעשות את זה. בדרך כלל אנשים ישתמשו לדבר כזה באיזשהו מבנה נתונים. בעצם. מה זאת אומרת? אז את תרצי להחזיק, תראי, זה נתונים, נכון? משמע כמה נתונים. זה טוב, נכון, זה לא המון נתונים, אז יש לך פה איזה כמה אותיות, נכון? ויש להם כמה בהירויות, אבל בסופו של דבר זה נתונים שאת רוצה להחזיק, ובמקרה הספציפי הזה, לא רק להחזיק אותם, את רוצה גם למפות בעצם. מתו לבהירות, נכון? זה נשמע לי שאתה חותר למפ. וואי. איך לדעת? אז אני חותר למה, כאילו, אז יש לנו עוד כמה מבני נתונים שג'אווה כאילו מן הסתם מספקת לך, כי זה כאילו תרחיש מאוד נפוץ, כמעט אין תוכנית שלא צריכה להחזיק נתונים כאלה באיזושהי רמה. אז כן, זה נראה לי דבר כאילו שכדאי כבר לחסות עכשיו. אוקיי, מבני נתונים? אני אלך לשאול את צביקה, הוא יראה לי אותם. סגור. אוקיי. וחוץ מזה, כן. יש עוד בעיה. זוכר את ה-ID שנתת לי בפעם הקודמת? אני זוכר, כן. הקומפיילר שלו לא עובד, הוא מפספס מלא שגיאות. הקומפיילר מקולקל, אני שונא אותם. הוא מפספס מלא שגיאות, יש לי כל מיני שגיאות שאיך שאני מקמפלת, אז הוא מעיף לי את כל השגיאות ואני יכולה לפתור, ויש לי כל מיני שגיאות שעולות רק בזמן ריצה, מה אני אמורה לעשות עם זה? אז תראי, השפה שבה ג'אווה מדברת על שגיאות של זמן ריצה, שהן לא בזמן קימפול, זה נכון להרבה שפות, זה נקרא exceptions, חריגות, אוקיי? אז זה דבר שטוב ללמוד עליו. אוקיי, ואחרי אני אפטר מכל השגיאות שיש? עבר. מהמם? כן. לוקחת.